מתחייב בשני עולמות. הוא לא סתם מתחייב, יעקב יודע אם בנו ראובן יתחייב. אבל מה שייך להתחייב על דבר שאתה לא יודע אם הוא יהיה? הרי מה יעקב אמר לו, ואם קרה הוא אסון בדרך? הוא אומר לו, אתם יכולים להיות על הכיפה, אבל אם יקרה לו אסון בדרך, איך אתה יכול להרוב לו? איך אתה יכול להרוב לו? יש למישהו פלאפון ובטריה מלאה. אבל הוא כיוון, בזה שהוא אמר להם, ואם קרה הוא אסון בדרך, הוא כיוון על יוסף. לא. אני שייב לו לא סתם, הוא ידע שזה... בקרא הוא אסון בדרך. רגע, בלי צעקות, ביחד... שייב לו לא סתם, הוא ידע שזה יוסף. שי אלבז... רוצה לשמוע את השיעור? הוא רוצה להיות נוכח בשיעור. בבקשה, אני אפעיל את הפלאפון שלי. הוא ידע שיוסף... הוא ידע שיוסף... אבל הנה, אני מקליטה, וזה מופיע באתר. שני לפרעה. הוא אמר לי שהם נכנסו לאתר שלך, והם לא שומעים את השיעורים האחרונים. אז כנראה שהוא עוד לא הכניס אותם. מה? כנראה שהוא עוד לא הכניס אותם. מי מכניס, ארנה? יוני גורמזן. אלבז שי, בבקשה. אנחנו מתקשרים אליו. לייב. אקשן. און לייב. און לייב. רגע, שימו לב, רבותיי, יש פה שאלה מאוד מדהימה. שלום מותק, הנה אתה מחובר לשיעור. נשפוך לך דרך הטלפון קצת וויסקי? בשטרודל. טוב, אז השאלה שנשאלת היא כזו. כשהוא אומר לו, את שני בניי תמיד יעקב דוחה אותו. כשיהודה אומר, אנוכי ערבנו מידי תבקשנו. קח אותו. יעקב אומר, אתה יודע מה אם ככה? שנייה, אתה יודע מה אם ככה? זאת עשו, קחו מזברת הארץ, בוטנים, נחות, לוט, שקדים, ותלכו ותגידו לאיש, הנה גם הכסף תחזירו. עוד שאלה לפני זה. יעקב, לפני זה, כשהוא בא, כשיהודה אומר לו, בוא נשלח, ניקח את בנימין, אומר לו, לא ילך בני עמכם. לא ילך בני עמכנו. ראובן. אז עכשיו היהודה אומר להם, תשמעו, תחכו שהזקן, ייגמר האוכל. אחרי זה נגמר האוכל, בא יעקב אומר להם, לכו שיברו לנו אוכל. אבל מה, הוא שכח שאמרו לו שבלי בנימין לא הולכים? מה אתה אומר? מה קרה? מה זאת אומרת? לכו שיברו לנו, אבל אתה לא יכול להגיד דבר כזה. איציק שואל. אתה שומע רגע, שמעת את השאלה? כן, שמעתי, אבל איציק שואל בכלל למה יעקב לא ירד להביא את יוסף? את שמעון. מה זאת אומרת? יעקב בא, שומע שהבן שלו נמצא שם, מה, לא תלך, תביא אותו? איך יביא אותו? ילחם נגד כל מצרים? ילך, יביא אותו, כן, יראה, לא יודע, הוא אומר, צריך להראות שהם לא מרגלים, שיבוא איתם, הנה אבא, הנה הזה, תביא את הילד. מה הוא מתארץ? הוא מתארץ שהוא לא יודע, זה נשאר קושיה. לגבי השאלה הראשונה שלך, בפשטות של הדברים, הוא אומר, אברהם הלוט יצא והרג את חניכיו, הלך הביא, עשה עניינים. שאלה מצוינת. זה הבן שלו. שאלה מצוינת. עומד הבן שלו. הבן שלך שבמצרים, עכשיו אתה מחכה עד שהאוכל ייגמר. שאלה מצוינת. הוא ידע רב הרי יעקב. הוא ידע, במעצם החלום הוא ידע שהוא ימלוך וזה. ובר ראובן ואמר... לפי דעתי, כי אני אמרתי ששמעון היה צריך לשלם על שכם, ובמידה מסוימת יעקב כאילו אמר, לא קרה כלום, שיישאר שם. אני לא מבין, סליחה, עוד פעם. אני שואל שאלה פשוטה. כמו שאבא מזמינים את הילד הבלגנית שלו לחקירה, אז הוא אומר, וואלה, ברוך השם. מצד זה כאילו דבר כזה. טוב, בואו ננסה לעשות קצת סדר. כן, מחילה. כל השאלות. אנחנו מנסים לעשות קצת סדר. יעקב אומר, תשמע חביבי, עכשיו יש אוכל. לא מעניין אותי בכלל מה יהיה כשיגמר האוכל. נגמר האוכל, יעקב לא חוזר לנקודת המוצא. הוא אומר, רגע, סליחה, אין אוכל. צריך להביא את בנימין. עכשיו לא יתפוס את הראש עוד פעם. מה עם בנימין? לי תשאיר בבחור. הוא אומר, תשמע חביבי, אנחנו נגמר האוכל, עכשיו חדש. מה חדש? לכו תביא אוכל. בנימין. טוב, למה אמרתם לו שיש לכם אח?
אבל כבר אמרת את זה. למה אתה חוזר עוד פעם? מה הטיימר הזה? חס ושלום, כאילו, כן? באמת זו תפיסה אמיתית של המציאות. מה התפיסה האמיתית? מה אתה אומר? תפיסה אמיתית של המציאות אומרת... תחילה. חלק בשקט. אתה ברמן לא רציני. כי אתה מדבר תוך כדי עבודה. עוד פעם, אתה שומע איזה גישה מדהימה של יהדות זאת, של השגחה? הוא אומר, אדוני, מה שהיה לפני חודשיים, שלוש, חצי שנה, זה נצח. אתה יודע עכשיו איך העולם נראה, מה נהיה, לא נהיה, מי ידבר, לא ידבר. מבחינתי הכל מתחיל מחדש. לכו תביאו אוכל. אה, אבא, אבל אמרנו לך. עכשיו, יהודה לא קולט. יהודה אומר לו, אבל אמרנו לך. אם לא נביא את בנימין, טוב, למה הראותם לומר לו שיש לכם אח? טוב, אבל כבר אמרנו לך את זה. מה זאת אומרת? מחדש? אז מה אתה רוצה להגיד שזה... זאת תפיסת יהדות שאין כדוגמתה. היום, היום. עכשיו, חדש. אבל מה שלא מסתדר לי, הרי יעקב ידע, הוא אמר לי, ברגע שיוסף סיפר לו את החלום, הלא תמלוך עלינו אתה. המלוך תמלוך. שמר את הדבר הזה. הוא שמר את הדבר. אז מה לא מסתדר לך? בינתיים אני רואה שהכל מסתדר לך. אני רואה בינתיים זורם לך הכל יפה מאוד. בסדר זורם לא זורם, לפי מה שאתה אומר. זאת אומרת, אז הוא כן יודע שזה בשליחות של יוסף ואין מה לעשות. טוב, אז אמרנו, כבר תרצנו את זה כבר כמה פעמים, כבר כמה שנים. יעקב מתנהל כמו בן אדם בדעת. וכמו נביא בנבואה. עכשיו אדם נביא הוא גם בן אדם, הוא גם בן אדם. בן אדם הוא גם נביא, גם נביא. אתה הבנת? זאת אומרת, כן, בנבואה, מה אתה רוצה? אין בעיה, מה שאתה יודע, אתה יכול גם בתור אדם לדעת. זה הנבואה. אתה בטוח? כן, כן. אותו דבר. מי אמר לך זה? מה שמאיר אומר... זה אותו מיקרופון. אפילו יודע אותו. מה שמאיר אומר תעשי. זה הנבואה. אבל רוב הנביאים... אבל יעקב מתנהל כרגיל. אתמול... שנייה, אתמול אמרו לי, בוא תשב איתנו, יש זה אחד יהודי, אחד קוראים לו שמעון לב טהור. לב טהור? לב טהור. הוא במקור הוא סוויסה נראה לי. שיברית את זה. אבל הוא מותק, הוא מנגן ושר, הוא נשמה, הם שרים שירים, שירה קדושה, מה זה נקרא, ו... קיצור, הזמינו אותי שם, היה ערק ביתי. רק גברים שם? לא, אנשים מצד אחד, גברים מצד שני, בהפרדה, כל בסדר כמו שצריך. שרנו, והיה מאוד נחמד. אז מיכי יוספי אמר דבר תורה, כזה, עוד מישהו אמר דבר תורה, אז אמרו, מי יגיד, אמרו, רותי, הבת שלי הייתה שם, אמרה, אבא. אז התחלתי להגיד להם, הסברתי להם את הרעיון, עכשיו הם חילונים, חלק מהם חילונים, הם לא דתיים. חלק מהם, אתה יודע, אבל הם כל הזמן שרים, רק שירים על אמונה וקדושה. זה היה כל השירים, כל הרפרטואר, הכל קדושה. בלי עטיפות. הכל קדושה. הכל. הכל. הכל, כל יעקב. אז אמרתי להם את המדרש המדהים הזה, שיעקב אבינו בדרך לארץ ישראל, עכשיו הוא בדרך לארץ ישראל. כדי להגיע לארץ ישראל צריך ללכת למצרים. ויעבור עוד 210 שנים עד שהצאצאים שלו יחזרו. בקיצור, מסע שלם. אז כתוב במדרש שכולם היו עסוקים באבל. אבל. יהודה, וירד יהודה ממך. סקוב אבל. ראובן, סקוב את עניתו. יעקב, סקוב את עניתו. אחים, כל העולם חרב, שומם, שומם. כל התוכנית של העולם התפרקה, התוכנית של העולם הייתה שיהיה יעקב ושני מסר אחים קדושים, שמפה יתחיל מהלך חדש בעולם. אדם הראשון, תיקון אדם הראשון. הכל התפרק. אז המדרש אומר דבר פלא, כל אלה יושבים, זה סקוב תעניתו, זה... זה הסוג, זה... אולי! אני חייב להגיד את זה כל שנה, מה אני אעשה? זה טוב, זה טוב. פצצה. זה פשוט פצצה. זה מה שקורה עכשיו פשוט. זה פצצה. זה ממש מה שקורה עכשיו. כל אחד עסוק בבלגן שלו, והקדוש ברוך הוא עסוק בורא אורו של משיח.
שולח את יהודה, עושה מעשה משונה. פרט וזרע. מה? מישהו, מי דייק פה את זה? אה, בשיעור דייקו, זה הבת לכם את הדיוק? כתוב שהוא נטע. ויית יהודה, יש אדולמי. מה זה נטע? אז מישהו אמר לי בשיעור. תמיד מלאך, מלאך. איפה למדנו נטטע? מהאתון של בלעם. ויית. מי איתה אותה? ויית. מלאך איתה אותה. אז גם את יהודה איתה מלאך. ויית, אמרתי... איפה המלאך הזה? מה נטע? מה נטע? שבירה כדי מוקלט. מה נטע? תשמע, אז אמרתי להם... צריך לערוך. אז אמרתי להם, תשמעו, אנחנו עכשיו בדרך לארץ ישראל. אנחנו כל הזמן בדרך לארץ ישראל. לארץ ישראל והעוונות הרבים, זרים שולטים בה. השם מרחם עלינו, אנחנו לא יכולים לזוז. מבחינתי גם, בין אם זה השם מרחם ערב רב, בין אם זה גויים, בין אם זה... לא, לא, אתה באמת... אנחנו יושבים פה גרים, יעקב אומר, אברהם אבינו, גר ותושב, אומר גר ותושב, אני גר, בארץ כנען, נתנו לך את ארץ כנען שלך, גר. למה? 400 שנה. צריך זכות לארץ ישראל, נכון? אז, אז אמרתי להם, אז, אז עכשיו תראו דבר פלא פלאות, אנחנו כולנו בתוך חושך. אנחנו לא יודעים מה קורה, כל אחד עסוק עם הטרדות שלו, הבלגנים שלו. מה בפנים, אנחנו מייחלים, משתוקקים. והקדוש ברוך הוא בורא אורו של משיח. פה הוא כבר בורא את המשיח. תדעו לכם דבר אחד. אנחנו אמרת, זה היום. כמו היום. מה? אמרת, כמו היום. כל אחד עסוק בזה, סקוב את עניתו. הוא אמר את זה עכשיו. כן, כן. לא שמעת? זה מה שהוא אמר, זה מה שאמרת. אז אמרתי להם, אנחנו יושבים פה בבית של אבי קאט שם, בווילה שלו למטה. יושבים פה חבורה של אנשים, חלק חרדים, חלק דתיים, חלק חילונים. אבל אנחנו, הקדוש ברוך הוא, עכשיו מסתכל עלינו, פה, במקום הזה, שיש חיבור אמיתי בינינו, הוא בורא אורו של משיח. אני אין לי ספק... החיבור הראשון, שכולם יהודים. אני אין לי ספק שהוא בורא אורו של משיח. כי אנחנו מחוברים באמת. אנחנו באמת מחוברים באמת. וכמו שיוסף... זה הסשן לפני 20 שנה. גדרים. כמו שיוסף אמר להם בסופו של דבר, אני יוסף אחיכם, פתאום הכל מובן, הכל הסתדר, הכל בסדר. תמיד היה בסדר. דרך אגב, מי היחיד שידע את האמת של כל, שקלט את כל התמונה לבדו? הבכור. רק יוסף. חשבת על זה? מי שקלט את כל התמונה מתחילתה ועד סופה, כל רגע, זה יוסף הצדיק. כל השאר היו בעליות וירידות של נפילת מוחין. אמר להם, אתם חשבתם עליי לרעש. איך הוא קלט? יעקב בתחושה שלו הרגיש, כן, קראנו את זה. הוא ידע גם, הוא ידע. הרגיש שיש לו הצלה במצרים. אבל האם זו הייתה ידיעה ברורה כמו יוסף? ודאי שלא. רגע, הרב, איך הוא קלט שראובן היחידי שניסה להגן עליו אם זה לא נבואה? תשמע, אבל כל הסיפור הזה של הירידה למצרים, זה היה רמה להנחתה. בסופו של דבר. עוד שהוא הגיע ל... זה הייתה רמה להנחתה. רגע, לא יחד, לא יחד. מה? לשכם, ואחר כך נסע דתנה וזה. נו, דותנה. דותנה. איך הוא הגיע למסקנה של ראובן היחידי שניסה להגן עליו אם זה לא נבואה? מי הגיע למסקנה הזאת שראובן ניסה להגן עליו? יוסף? אתה אומר יוסף, היחידי שהבין את כל התמונה, זה יוסף. לא הבין את כל התמונה, הכוונה, כל שלב ושלב מה קורה פה. כל המערכה, מההתחלה ועד הסוף. נו. מהרגע. זה גם חלק מהמהלך. לא, מהחלום שלו. מהחלום? בן 17 שנה. מתחילת החלום, תראו, יש חידוש גדול. כתוב שראובן, אחרי שיוסף עושה להם את התרגיל הראשון, אומר להם, לכו תביאו את אח שלכם מארץ כנען, אם לא אין מה לדבר, אז ראובן אומר להם, אני אמרתי לכם, אל תחטאו בנער. הוא צעק, בכה, לא ריחמנו עליו. על כן באה אלינו הצרה. מה שאומר באה בלשון עבר. שאלנו, למה אתה אומר באה בלשון עבר? היא עכשיו, עכשיו היא באה. עכשיו אתם בעיצומה של צרה. למה אתה אומר לי באה בלשון עבר? אתה יודע למה? כי כש...
שמענו את יוסף בוכה ולא עזרנו לו, אז התחיל הצח. רק לא ראינו, אנחנו לא רואים. שם ישמור, כשחש שלום נגזרת איזה גזרה, אדם לא יודע. פתאום נודע לו איזה דבר, אבל הדבר בעצם נגזר לפני. השתלשלות. השתלשלות הדברים ירדו כבר. איך יוסף ידע את זה? מה? יוסף בא על החלומות. הוא חלם. הוא חלם את החלום. הוא חלם, הוא לא... הוא חלם גם את הפתרון שלו. החלום... לא דיבר על רובן בחלום. שלומי, שלומי. החלום זה התוכנית של כל מה שהולך להיות. תוכנית. ודאי, אבל הוא לא... עכשיו התוכנית הזאת, התוכנית הזאת חייבת להתקיים. הרב, זה לא מוזכר. מה? החלום, מה יש בחלום? לא, התורה אומרת את עניין החלום שבסופו של דבר כולם צריכים להשתחוות ליוסף. עכשיו יוסף יודע שכל שלב ושלב, כל מה שקורה ויקרה, זה שלב לקראת פתרון החלום. מקדם. זהו. זאת אומרת, הוא יודע את החלום, הוא רק נתן את, את הרקע לחלום. את השורה התחתונה. את השורה האחרונה. עכשיו צועדים כולם לקראת זה. אתה מבין את דבר פלא. ככה, אז הוא גם ראה את כל המהלך בפני עצמו שקרה לו. כל שלב ושלב, הוא רואה, הנה זה מתקדם, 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 מתקדם. אם ככה, אז מה העניין האמונה שלו באיזה עצם העובדה שהוא ראה את כל זה בחלום? אז איפה האמונה? מה זה שייך לאמונה? מה אתה רוצה? כבוד הרב... וזה שהוא ירד לבור, וזה שהוא נפל עם אשת פוטיפר. כבוד הרב השמיני, שהוא מעל הטבע ואנחנו מעל הטבע. אין פה... לחיים, לחיים. אין פה שום עניין של אמונה. ברגע שבן אדם, שאדם רואה את מה שהמהלכים שלו, אז הוא הולך... לחיי החיים! חסדים, חסדים. אם אני עכשיו אראה, ואני יודע מראש, נגיד שישה מספרים בלוטו שמביאים את הזכייה, אני אלך לפי מה שהם אומרים לי. לא לפי מה שאני לא יודע. אם אתה תראה את השישה מספרים, אני אגיד לך, תשמע, קח 100,000 שקל. תן לי את המספרים, אתה תסכים? לא. אתה תסכים? לא. כן. לא. 200? לא. 300? לא. 10 מיליון בדאבל. אם אני בטוח בעצמי, לא. לא, הרב. אם אני בטוח בעצמי, לא. מה זה אם אני בטוח בעצמי, לא? זו השאלה. הביטחון זה כבר עניין אחר. זה כל העניין, זה לא דבר אחר. מה הדבר? זה כל העניין, הביטחון. אמר אתמול הרב פולק הייתי בשיעור שלו, הוא אמר, כל הציר מסתובב סביב שרואה בצער חברו. יוסף ובנימין, הם היו מזרע רחל. הם היה להם את האפשרות לראות בצער חברו. לראות צרת, הוא לא ראה את עצמו, הוא ראה את הצרה. נכון, באמת הטענה של ראובן הייתה, עד שהגיע יהודה, ולא ראינו בצרתו, ובאמת מצד הדין, עד שהגיע יהודה ואמר שהוא מוכן להיות... מה בצע? כן. באמת הטענה שם הייתה, לא, כי מצד הדין הם צדקו. אין דין, הוא אומר שם, זה היו צריכים לראות בצרת אחי. אבל ראובן אמר, היינו צריכים להיות לפני משורת הדין. מה זה אחי? מה זה אח שלו? אתה יודע, שמעתי משכם בוורד יריחו חידוש. כן, בכבוד, מה החידוש? כמו שיעקב נעלם לאבא שלו, לארץ כנען, בפעם הראשונה, כדי לשאת את האישה, אז ככה, זה 21 שנים, אם אני אותו? 22. כנגד אותם שנים שיעקב לא ראה את בנו יוסף. בדיוק. מה אני אעשה לך? זה מדרש. מה? תשובה היא לא. הוא אמר לא. מה לא? מה קרה שם עוד פעם? אני אקח אותם אחר כך, תביא את הפרופו. אבל אדם מדבר, למה אתה מפריע? אני קראתי חידוש. אני יודע שיהיה לך בעיה עם זה. אז אם אתה יודע שיש בעיה, למה אתה מדבר על זה? אבל אני שואלת אותך, מאשר או לא מאשר? מאשר אתה הדבר. אל תגיד לי עכשיו מה... חמוד. שאותם שנים שיעקב עזב... 22 שנה. 22 שנים. נו. שיעקב עזב את בית... את ה... בית אביו. את בית אביו ו... לא קיים מצוות כיהודיו, ואים. ו... אז אותם שנים הם כנגד אותם שנים שהוא לא ראה את בנו, יוסף. שנייה, רגע, בחילה, אשתי מחכה לי. אולי היא מחפשת אותי. הלו? כן, אביטל. בעניין... יהודה בן יעקב, הוא כתוב שהוא ניגש ליוסף.
עכשיו באמת הוא לא יודע מה הוא עושה. מה זה ניגש יוסף? באמת, מה? מה אתה ניגש יוסף? זה משנה למלך. אכלתם אותה. זה יודע. בנימין, מצאו את הגביע. מה אתה ניגש אל יוסף? מה? וגם מתחיל לספר לו את הסיפור מההתחלה ועד הסוף. בהתחלה אמרת לנו כך. אחרי זה אמרת לנו כך. אמרנו לך כך. עיניי, שימה עיניי. וכי, אחותך היינו מבקשים. וכי, מה, ככה מדברים. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אומר... אומר... לפי מה שאתה אומר, גם יהודה וגם ראובן היו צריכים לדעת את מה שיוסף ידע. רגע, שנייה, שלומי, זה לא שייך. למה לא? כי רק יוסף חלם את החלום והוא צריך לראות את הפתרון שלו. אבל הם גם לא פריירים, הם גם ראו את מה שיהודה. לא פריירים, כן, פריירים שיעבדו אצל יצחק אברג'ל. אין, זה לא עובד ככה. אתה בנבואה או לא בנבואה? הוא הנבואה היה, הרמב"ן אומר שהחלום... אבל הם הבכורים. תקשיב, הרמב"ן אומר שהחלום של יוסף היה נבואה. אז מי היה הנביא? יוסף היה הנביא. אבל יהודה שניגש, הוא עכשיו משליך את עצמו מסירות נפש. ערבנו. אין, אני חביבי עכשיו, אני מחריב את מצרים, יהיה מה שיהיה. כמוך כפרעה. נו, בסדר, זה ידוע שיהודה... רגע, שנייה, שלומי, אנחנו לא מדברים עכשיו, אתה רק מקשיב. תקשיב, יש שני אוזניים נתן לך השם, תקשיב טוב. איך הוא ניגש? כי הוא מאמין שבנקודת זמן הזאת עכשיו, מה שאני צריך כרגע לעשות, זה להוציא מהאיש הזה... את האמת. את האמת. לא יודע איך, אני את בנימין לוקח מפה, וגם את שמעון אקח מפה, יהיה מה שיהיה. אני אגיד לך למה הרב. רגע. לא, רגע, לא. אבל הוא הרב פה, לא אתה. אין מקילה בו. מחר. רק מקשיב. עוד פעם. הוא רואה לפניו. הוא רואה לפניו, נכון? זה לא מצחיק בכלל. לא, מכילה, לא צריך... כי בעניין הגביע, בנימין הוא הקטן, הוא יודע מה ש... או הכל הולך אחרי הגדול. בגלל זה הוא גם ראה לו את הביטחון להגיד משהו. רגע, אתה רוצה לשים לך את הזה, תדבר אתה שישמעו אותך. הגביע אמר, זה אליפות. תקשיב. ואני מקשיב. אני יש לי רעיון, אתה דבר על אוטוסטרדה, אל תפסיק. זה בעניין שלו, עזוב. יהודה... הולך על כל הקופה. מסירות נפש. רגע. נרמז לו? רגע. לא, לא. הוא מרגיש בתוך תוכו, אינטואיציה. אם לזה אתה מתכוון, כן. הוא מרגיש בתוך תוכו שהאיש הזה שמולו עכשיו, אני הולך, לא יודע מה יהיה, אני הולך להיכנס בו. לא יודע מה יצא משם. ובאמת, מה שיצא זה דבר פלא פלאות, כתוב במדרש דברים מופלאים, אני מפגש בין יוסף ליהודה, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, אבל הגישה הזאת היא גישה של זה מה שצריך לעשות עכשיו, זה מה שאני אעשה. אני מוסר את נפשי. אל חזור. תגידו לי, כשהוא ניגש, הוא ידע מה תהיה התוצאה? לא. הוא לא ידע. לכאורה. תגידו לי, כשמתתיהו בן יוחנן כהן גדול, אתם יודעים איך התחיל המרד של החשמונאים? כן. הוא התחיל ככה. המתייבנים, ימח שמם השם זכרם, היו מביאים חזיר, מסתובבים איתו בכל מקום באיזה כפר, קוראים לכל אנשי הכפר, עושים מזבח, שוחטים את החזיר על המזבח, וכולם צריכים עכשיו להשתחוות לאנטיוכוס. הגיעו לכפר מודיעין, וכינסו את כולם שם, והיה שם המתייבן הרשע הזה, והיה שם יוחנן כהן, מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, ראה את הדבר הזה, קפץ על המזבח עם החרב שלו, הוריד את הראש של הכהן הזה. מה אתה מצפה מכהן גדול? רגע, שנייה, הזכרנו שאתה לא מדבר. למרות שאתה כהן. ברכת כהנים אחר כך... רגע. אז עכשיו תגיד לי, לא אמרתי את זה. אם מתתיהו בן יוחנן כהן גדול מבין שצריך להרוג את המתייבן הזה ולהניף את נס המרד, מה, צריך לראות שעכשיו
ישחטו פה חזיר על המזבח, רק אז תקפוץ ותגיד, מי להשם אליי? מה קורה פה? התשובה היא כן. יש נקודת הלכה. יש נקודה שיהודי עומד מולה, ובנקודה הזאת הוא אומר, אני עד כאן. דאעש. מפה אני דאעש, כן. אני לא... מהרגע הזה... זה יותר גדולה שלי אחת, גם היום זה לא קיים. יש, קיים. יש, יש, רק לא הוציאו לפועל. לא רק הוציאו לפועל. שלומי, רגע. לא נגעו בנו. הערבי הזה בבית חנינה. תרגע רגע עם הוודקה. הערבי הזה בבית חנינה, נער. כן. למה, למה מתתיהו בן יוחנן כהן גדול לא תכנן את המרד בצורה מושכלת? מה אתה קופץ? מה אתה הורג אותו? מה אתה עכשיו... הרגו ישר את כל היוונים שבמודיעין וברחו להרים והודיעו לכל העולם מרד. מי שרומי להשם אליי, יבוא. ככה עובדים? התשובה היא כן, ככה עובדים. עד שאתה בא לנקודת זמן מסוימת, כן? בנקודת זמן מסוימת אתה אומר, חביבי, אני מפה לא הולך אחורה יותר. גמרנו. זה חילול השם. איפה ראינו דבר דמה דומה? פנחס. פנחס, יפה מאוד. נראה לי גם יש קשר ביניהם. ודאי, כהנים. לא, כהנים. פנחס, מה פתאום? פנחס קיבל את הכהונה בגלל קידוש השם. כן, כי... למה אתה אומר, מה פתאום? זה מה שהוא אמר. לא, כאילו... קודם כל לא, מה פתאום, אחר כך... לא, לא, מה פתאום זה מה פתאום. הוא בגלל שהוא כהן... אבל, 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 אני אמרתי משהו אחר. אתה ברמן שמדבר הרבה. זה היה בזמנו, לא היום. היום, היום לדעתי, אין מישהו שמסוגל. אתה אמרת את זה כבר. אתה יודע שקודם שמירה עליו רוח מהארון. נכון, אמרת את זה כבר? זה לא קיים. מה עניתי לך? לא. אומר שכן. כן קיים. זה לא חייב להיות קיים בזה שאתה תלך עכשיו ותהרוג איזה גויה אחת, תגיד זאת היא כלבה בת כלבה. לא, אתה לא חייב. נתון 400 זוז. אפשר היום לעשות... אפשר היום לעשות קידוש השם בלי להרוג. בחיוך. בלי להרוג, שמעת? בחיוך. בסדר, אז אין לי עד כמה איתך, כי אני יודע מה אני עובר, אז אני יודע מה... אני מכיר כמה יהודים שהם לא מתנהגים כמו יהודים, יותר גרועים מהנוצרים. ברכבת. אין לי... אתה רוצה לדבר איתך אחר כך, אבל... דבר איתי אחר. רעיון מצוין. מחר. דבר איתי אחר. הוא רמז לך. עוד פעם, יהודי, הקדוש ברוך הוא מביא אותו, מה אתה אומר, מאיר? שהשם הערה על החשמונאים, רוח, גבורה ו... כן, תקרא ביוסיפון. זה לא יאומן. זה תיאורים לא יאומנו. איזה גבורה. ובאמת, מי שחושב שהחשמונאים היו גיבורים, כתוב, מסרת גיבורים... בעד חלשים. היו חלשים. רבים, בעד מעטים. הכל יחסי. לא היו חלשים, יחסית, יחסית. את קראת יוספון? יוספון מתאר שם תיאורים שפשוט לא יאומנו. יהודה המכבי היה אומר ל-800 אנשי צבאו, זה כל הצבא שלו בהתחלה, 800 איש, תצומו לפני הקרב. מה זה לצום? הולכים להילחם. צמו, קרעו את בגדיהם, שמו אפר על ראשיהם, ובכו כל הלילה, ובבוקר הלכו להילחם. הלכו בצום או הלכו... בצום! כעריות. זה הפך. מה? הלכו בצום או לא הלכו בצום, מה? אבל אני, אבל אמרתי. בסדר, לא, הוא צוחק על זה. אבל אתה, מה אכפת לך ממנו? עזוב, נו, בסדר, הוא הקבלן. אבל מה אכפת לך ממנו? הוא הקבלן, נו. ואתה מה? אני... הרב קבלן. הקבלן משנה שלו. טוב. עוד פעם, מה שאתה רואה עם יהודה, זה הפך כל היגיון. מחילה, אין בזה שום היגיון. לומדים את הקרבות של יהודה בקונסרבטוריום, אני יודע איך מה שנקרא, של... זה שהוא היה... שהקדוש ברוך הוא נתן לו סייעתא דשמיא, זה ברור. אבל הוא היה שם נס גמור. אמרתי לכם מה הרב עמר תרץ, הרב עמר תרץ.
שהנס היה מצד הקדוש ברוך הוא, אתה שומע, הייתה קושייה כזאת. פעם אחת אתה אומר בתפילה, שמסרת גיבורים את חדשים, אתה לא מזכיר בכלל את נס שמונת הנרות. אתה אומר ברכת המזון, לא מזכיר. אומר תפילה, לא מזכיר. איפה אתה מזכיר את זה? את מה? את הנס של שמונה נרות. בהדלקת הנרות. גם שם אתה לא מזכיר. זה פרסום הנס. גם שם אתה לא מזכיר. זה פרסום הנס. הנרות הללו תביא, לא כתוב. הדלקת החנוכיה, זה פרסום הנס. אבל אתה לא מזכיר. אתה מדבר, אתה אומר בדיבור. כן. איפה אתה מזכיר? בכהנים. איפה אתה מזכיר? בכהנים. לא. למה? בכהניך ושמונת ימי החנוכה. אבל לא כתוב שם שהנס שמונה ימים. אז שרצית לכהניך ושמונת ימי... תביא את הסידור. תביא סידור, ואני אפתח לך, ואני אראה לך בברכה השלישית. למה אתה? לא, אתה מבקש. למה אתה? קצת... יש מה שנקרא עירה. תאמין לו, תאמין. אני באמת עשיתי טמבל עכשיו. יצאת טמבל? יאללה. לא, שב איתנו, שב. חפש לנו עוד שניים למי. לא צריך לתת טמבל. אם אני יודע, ואני מפריע לך, יצאתי טמבל. יצאת טמבל, תשאר. נכון? תן לי קפה, תן ספירלה, תן. טוב. עכשיו שקט, יאללה. לא מוזכר, לא בתפילה שאתה אומר, ולא בירת המזון, זה אותו נוסח. ולא בנרות הללו שאתה אומר, לא מוזכר הנס. אבל זה הנס. איפה המקום היחיד שמוזכר? בגמרא. מסכת שבת. דף קפה? מצאו פח וזה, כל סיפור. חנו קפה. נכון, קפה. אני חושב. שמה... מדבריך זה לא דאורייתא, זה דרבנן. נכון. ושמה כתוב שבאו ולא מצאו שמן טהור, עד שמצאו פח שחתום בחותמו של כהן גדול. ואז נעשה להם נס, והפח הזה דלק שמונה ימים. לשנה אחרת, שכחתי להגיד עוד דבר. לשנה אחרת, קבעו... להעלל ולהודעה. באותה שנה לא קרו. תראה איזה דקדוק נפלא. אומר הרב אמר, אומר, אני לא מבין מה קורה פה. הנס, שמונה ימים. ואתה אומר לי, על הניסים אתה לא מזכיר את הנס. שאלה ראשונה, שאלה שנייה, אני לא מבין. רבי חנינא בן דוסא יכול להגיד לחומץ שהדלק. אז מה אתה מתלהב מזה שהפח ידלק שמונה ימים? מה? רבי חנינא בן דוסא לקח חומץ, אמר שידלק. יותר נס. רצו שיבוא בדרך הטבע, לכולם. לא לבוא ולשנות משהו. אם בדרך הטבע, אז אל תקרא לזה נס. מה זה נס? כי זה בא מעל הטבע. נס זה שינוי הטבע. זה מה שאני אומר. דרך הטבע, הפח שהם מצאו לא היה אמור להיות לשמונה ימים. יפה מאוד, אז אם כן זה נס. זה מה שאני אומר. אומר מתרץ הרב. אומר, יש כאן שתי התייחסויות, תראה, זה תיבוץ נפלא. שתי התייחסויות. יש קשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, מה שאנחנו מבקשים ממנו, ויש מה שהוא נותן לנו. מה שהוא נותן לנו, זה היה הניסים, מה היו הניסים? מסרת גיבורים ביד חלשים, טמאים ביד טהורים, רבים ביד מעטים, זדים ביד עוסקי תורתך. זה נס מופלא. ביד, ביד, ביד. אבל על זה אתה מדליק שמונה נרות? לא! זה הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס וניצחנו, וכמו שכתוב ברמב״ם, וחזרה המלכות לישראל יותר מ-250 שנה. יש לי קושייה. שנייה, אני אסיים. אז אם כן, למה אתה אומר שמונה ימים נס? אתה יודע מה היה הנס שם? שהקדוש ברוך הוא רצה בנו. אנחנו הרי יכולנו להדליק את החנוכה, את החנוכיה, להדליק את מנורת, את המנורה בשמן טהור. יכולנו? שמן טמא. למה? טומאה הותרה בציבור. מותר? רוב ישראל טמא. או לא להדליק. כל השמן טמא, מותר להדליק. או לא להדליק. לא, מותר. למה לא להדליק? תדליק. התעקשו עם ישראל. אמרו, ריבונו של עולם, אנחנו, היוונים הרשעים האלה, היה להם מהלך שלם. הוא אומר, הרב אמר, למה הם לא שברו את הפחים? טימאו את השמנים. שישברו. קח מקל, פטיש, יאללה, תעבור, טק, טק, תצבור את הכל.
למה לתמות כלי חרס צריך לדעת הלכה? אם אתה נוגע מחוץ לא תמה. רק מבפנים. אז הם היו צריכים ללמוד את ההלכה כדי לתמות את השמן. זאת אומרת, היה להם פה רעיון, אתם תדליקו בשמן תמה. לא חייב, אבל רגע, שנייה. אז לכאורה, למה תימאו? כי היה להם תוכנית שיהיה תמה. היה לכם תוכנית שיהיה תמה? אנחנו מתחננים אליך, ריבונו של עולם. רק טהור. אנחנו רוצים רק טהור. מותר? לא רוצים מותר. אנחנו רוצים מיוחד. רק טהור. מצאו פח קטן. ככה. שמספיק, ככה. שמספיק, חנוכה ככה. שמספיק הפח הזה ליום אחד. גם בגלל הסתרש ככה. כן? על מה וככה, נכון? אז עכשיו מצאו פח שמספיק ליום אחד? והספיק לשמונה. פלא פלאות, הספיק לשמונה, זה נס קטן. וביום אחד הנס הגדול, הנס הגדול היה שהקדוש ברוך הוא רצה בנו. הסכים לנו. אמר, אתם רוצים? תקבלו, לא יהיה שמן טמא פה, לא ייכנס שמן טמא בבית המקדש, אתם תדליקו בשמן טהור, ויהיה נס, עד שתספיקו לעשות שמן חדש, שהוא שמן שמונה ימים, ואז לכאורה תראה איזה דבר נפלא, אז אם כן זה שני עניינים נפרדים לגמרי. מה שהקדוש ברוך הוא הושיע אותנו, זה אתה אומר על הניסים, מסרת וכו'. ומה שאנחנו... ומה שאנחנו זכינו, שהקדוש ברוך הוא פנה אלינו ואמר, אתם רוצים, אתם תקבלו, זה בזכותנו, שאנחנו שמחים בשמחה עצומה ונוראית, ועל זה אנחנו מדליקים את החנוכיה. לא! החנוכיה, אנחנו מזכירים, מדליקים אותה דווקא על הדבר הזה שהקדוש ברוך הוא פנה אלינו והסכים איתנו, קיבל את דעתנו. הדיוק ששם זה באו בניך, כאילו, מבחינת בנים שלנו. יפה מאוד. גילוי אבא לבנו. יפה מאוד מאוד. תסביר כבוד הרב. ואחר כך באו בניך, והדליקו אל דביר בדרך, והדליקו לראות לך סוכות שלך. זאת אומרת, אנחנו נקראים בנים. אנחנו בנים. באו בניך דווקא מבחינת בן, שמתגלה מבחינת בן. יפה מאוד. רגע, השאלה למה הוא מתכוון בנים? לכהנים עצמם או לכהנים בית ישראל? כולם ישראל. אבל לא, אבל זה הכל עניין של כהנים הרב. אבל הם באו לשרת. אומרים שאת הפח הזה גם הכינו הכהנים מראש במקום סודי. כהנים הם שליחים. לאותם ימים. כהנים הם שליחים של עם ישראל. אז גם הם נביאים, אם ככה. מה זה קשור? לא, אומרים ש... אתה מדבר הרבה. אני שמעתי... לחיים, לחיים. לחיים. אני שמעתי... מה הוא שותה? מה הוא שותה? בירה, כמוך. בהרבה, בהרבה. אני שמעתי סוגיה שאומרים שהכינו את הפח הזה מראש. שידעו את כל הזה. גם הכהנים, הם נביאים... לא, מי שהכין זה לא הכהנים. זה משמיים הכין. זה הפח של סם שיר שם יעקב, נו. פחים קטנים. פחים קטנים. אז רגע, אז עכשיו תגיד לי, עכשיו תגידו לי, אז כשמתתיהו בן יוחנן כהן גדול קפץ על המזבח והרג את המתייוון הזה, והתחיל, הוא ידע, האם הוא ידע לאן הוא הולך? כן. התשובה היא לא. לא, כמו יהודה. אז כמו פנחס. הוא לא ידע. קדוש השם. לא צריך די, תודה רבה. כמו שאמר, קדמי, הקבלן, על קידוש השם. נכון. הוא שם את ראשו על המזבח. כן, מסר את נפשו. תיקח את כל הבקבקים אחר כך, אל תשאיר להם. שקל ומשהו. אם יש לך עוד אני אקח. אתה יודע, שמספרים את זה כמו שהייתי בן 8-7, בזה, מתתיהו וזה, זה נראה לך אחרת, אבל היום שאתה מדבר, שאתה מספר על זה, וכשאני מבין דברים אחרי, אחרי הגיל שלי, אז זה, לא, עבר יותר משנתיים, עזוב. די, לראות, סתום את הפה, עכשיו אני לא שווה.
והיו בעיניו כימים אחדים. והיו בעיניו כימים אחדים. תחשוב על זה. אני מאוד חושב על זה. לא, אתה מדבר על זה. לא, אני מאוד חושב על זה, כי אני זוכר מה סיפרו אז על מתתיהו. הבנתי אותך. עכשיו אתה רק תחשוב על זה. הקושיה שרציתי לשאול. השאלה שלי היא אחרת. מה השאלה? השאלה שלי, הרי היוונים, פה במקרה הזה היוונים לא הביאו שמד על ישראל כמו בפורים, ששם הייתה גזירה על הגוף. רצו להרוג, לאבד את היהודים ביום חיים. הם רצו רק לאבד את דתם. רק? רגע. גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אבל שנייה. פה רצו היוונים רק לאבד את דתם של היהודים. רק. אל תהיו יהודים, אל תעשו ברית מילה, אל תלמדו תורה, אל תהיו יהודים, שבת, לא ניגע בכם, לא נעשה לך, רק אל תעשו את זה. נכון. שאלה אם פה המהלך של מתתיהו, כן? לא היה בזה סיכון, תבין, אם הוא לא חשב על זה שיש פה אולי סיכון, שעכשיו יהיה פה גזירה גם על הגוף. אני יודע לך, זה הפוך. יצאתם, זה הפוך לגמרי. יש דברים שאתה לא יכול... גדול המחטיאו יותר מן ההורגו. אתה לא יכול לעבור... אתה מוות רוחני, הוא הבין שזה כליה. מוות רוחני... זה כליה. אתה לא יכול לעבור עבודה זרה. על זה אי אפשר לעבור בשקט. עבודה זרה זה כמו... אני לא מדבר על זה. דרך אתה מחלחל... הגזירה של עבודה זרה היא יותר חזקה ממוות. זה הכליה. כמו שאתה מקליט עכשיו וירוס למחשב, ואתה יכול לברוק את המחשב, נגמר. יש פה קלקול בתוך המערכת. זה כליה. היא לא היה עצירה, ובמה זה הסדרת גבולות ברורים. יש לך שיר, אני מבנה שם. מה שקורה היום. אם עכשיו אומרים לך לעשות כל מיני דברים, ואומרים לך את גילוי הרעיון שפיכות דמים ועבודה זרה, אתה צריך להקריב את עצמך. ברור, אבל אני לוקח את האחריות על עצמי בלבד. לא, זה כללי. זה כללי, כי זה... עכשיו, קח לדוגמה עם אחשימם. לא, זה שמה, זה נקרא שמה. שנייה, קח לדוגמה עם אחשימם את הנאצים. בסדר, באו לרב של הגטו, אמרו לו, עכשיו תאכל חזיר. אמר להם, לא אוכל חזיר. נהרוג אותך, תהרגו. זה פרטי. אבל אתם הורגים אותי. כן, אבל זה... אתם לא הורגים את החברים שלי. טוב, יש מה, אני עונה לך. אבל מבחינת ההלכה, אתה יכול לאכול חזיר עם... נכון הרב? לא, בזמן גזירה לא. אם אתה בסכנת... אם זה שמד או לא שמד? שמד על כל עבירה. אם זה לא שמד, תוכל. שלושת עבירות ה... כן. זה מה שאני אומר. כי זה לא אחד מהשלוש. אבל אם זה שמד, אפילו על הרקטה דמסנה, אפילו על השרוך של הנער, אומר לך, תשרוך את הימין לפני השמאל, תהרוג אותי, אני לא סורח. זה נקרא שמד. אז זו התשובה לשאלה של... אבל הוא רק עובר עליו, זה לא שהורגים אותו על זה או משהו. אם הוא עובר על זה. מיכאל, מה רצית לשאול? יהודה המכבי מת בקרב, נכון? כן. דרכו עליו. לא, זה אלעזר. אתה יכול קצת לספר? שאיך כזה גיבור שהנהיג את כל ה... את כל ה... באמת זה פלך, כאילו אם יש ניסים ניסים, אז למה שהוא היה צריך למות? גם לעזר. אתם באמת חושבים שיש לי את התשובה לשאלה הזאת? כי כל אוטובוס מגיע לתחנה הסופית. לא, זאת תשובה. זאת תשובה שוויצרית. מה, אנחנו יודעים חשבונות של בורא עולם? אז תגיד, לא יודעים חשבונות של... אז תשאל, אז רגע, אז למה הרגו את... למה רבי עקיבא ככה... אז תגיד, אני לא יודע את החשבונות של הקדוש ברוך הוא. יופי. אבל כל אוטובוס בסוף מגיע לתחנה הסופית. אם זה קרה לו מה שקרה, זאת אומרת שזה מה שצריך להיות. אני הבנתי שזה גם קרה. למה ככה או לא ככה, זה כבר עניין אחר. אבל אני הבנתי שזה קרה לו שהוא היה בשיאו, בשיא שלו. של כל הניצחונות וכל הקרבות שהוא עבר וניצח, וקרה לו בשיא שלו. לא. אבל זה באמת מה שהוא אומר, אז אי אפשר לדעת גזרות של הדברים האלה. אי אפשר לדעת מה כל... אני אגיד לכם מה כתוב ברמב"ן. ברמב"ן כתוב דבר מזעזע. ש... ברמב"ן כתוב... מחילה ממך, רגע, מחילה רק, צריך שם מנורה. תדליק אבוקות. ליבוטים חדש. כתוב ברמב"ן דבר מזעזע. שלומי השם. שכיוון שיש שלושה כתרים בעם ישראל, יש כתר כהונה, וכתר מלוכה, וכתר תורה. כתר כהונה ניתן... סתם, זה היה כאילו... כתר כהונה ניתן לזהו של אהרון הכהן. כתר
תורה, מונח בקרן זמין, מי שרוצה בו ויקח. כתר מלוכה, ניתן לזהרו של דוד המלך. שנאמר, לא יסור שבט מיהודה, הוא מחוקק, ובין רגליו. כיוון שהכהנים, החשמונאים, נטלו את המלוכה, שלא כדין, לכן לא נשאר מהם זכר. מי? החשמונאים. זכר. וזה ממש באותה תקופה? כתוב בחז"ל, זה כתוב בספר חשמונאים, וזה גם כתוב בחז"ל באיזשהו מקום, שהצאצאית האחרונה של חשמונאים הייתה אחת שקראו לה מרים, והורדוס רצה לקחת אותה, והיא עלתה לגג, ולפני שהיא קפצה אל מותה, היא אמרה, כל מי שיאמר חשמונאי אני, תדעו לכם שהוא עבד. וקפצה. עוד פעם? כל מי... זה מעשה שמובא בגמרא, וגם בספר חשמונאים. עוד פעם, היא הייתה השריד האחרון של חשמונאים, כי הורדוס עצמו השמיד אותם, כי הוא פחד מהם, הוא היה עבד, אדומי. הורדוס היה אדומי? היה עבד, גר אדומי. עבד, גר, עבד, תלוי באיזה שלב שלה. והוא, הדבר הזה כל הזמן הטריף את דעתו שהוא בעצם לא חשמונאי. אז הוא לקח את אותה אישה, את מרים הזאת, ורצה לעשות אותה לאישה, ואז כאילו לטהר את זרעו באופן הזה. להחזיר את זרעו. ואז היא עלתה, ואז היא עלתה לגג, ואמרה, כל האומר שהוא חשמונאי, תדעו לכם שהוא עבדה הוא. כי היא יודעת שהיא אחרונה. ואז קפצה מהגג ומתה. ואז לא נשאר זכר מבית חשמונאי. זכר, אחד. מסביר הרמב"ן, רגע. אותו מוות, הוא היה בקדושה? מסביר הרמב"ן. מסביר הרמב"ן. ש... בגלל שהחשמונאים נטלו את כתר המלוכה. לא הבנתי. וכתר המלוכה לא שלכם. איך תבין אם אתה מדבר? איך אפשר להבין אם אתה מדבר? לא הבנתי מה הקשר הזה לבין רודוס, יחד קידוש השם אבל. אבל אתה לא יכול, תקשיב. אני יש לי סבלנות, אבל לא הרבה. תראה, היו שלושה כתרים. גם לך, גם לך יש לי קצת סבלנות. שניכם. היו נפלו עליהם. קצת סבלנות יש לי. לא, יש פה שיעור, רבותיי. אני יכול להסביר לו את מה שאתה רוצה להסביר? לא, אלא אם קח אותו לטייל, כן תסביר. אל תסביר לי אתה אם הוא רוצה שהוא יסביר לי, אם לא רוצה... עוד פעם, אני מסביר עוד פעם. יש שלושה כתרים בעם ישראל. כתר מלוכה, כתר כהונה וכתר תורה. כתר תורה, כל עם ישראל שייך בו. כתר כהונה, רק זרעו של אהרון הכהן. וכתר מלוכה, דוד המלך. מי שלוקח מישהו מדוד המלך יחליט עכשיו להיות פתאום כהן, הוא יכול להיות? לא. דרך אגב, זה קרה... דרך אגב... הים הזאת שאתה מדבר עליה הייתה כהנת? לא יודע שכחות. איך החשמונאים לחוץ כדר למלוכה? כי אתה אין לה, אתה לא שומע מה שאני שואל אותך שאלה פשוטה. אתה שואל כי אתה לא מקשיב. אבל בקס אל תשאלו שאלות, תשבו בשקט, רק תקשיבו. הבנת, אז למה אתה שואל? תסגרו את הפה, תפתחו את האוזניים. אם הבנת, למה אתה שואל? די, אני לא יכול, זהו. לא, איפה הם לחוץ את הקטע המלוכה? איפה? אי אפשר ככה. לא, זה באמת אי אפשר. איפה החשמונאים לחוץ את הקטע המלוכה? אז לא, אולי אני יותר מדי טוב לשיעור. יש מצב. אני בדיוק ההפך ממנו, אני ריק לגמרי, אני רוצה יותר... בוא אני שותק. טוב, בוא... אתה שותק באיזשהו שלב? נחום, כן. עכשיו כן. דרך אגב, גם קרה הפוך. נחום, שב. שזרע... שב. אני יושב. לך כבר. שלום, לך. יאללה, נדון. די כבר, נו. איפה בית החשמונאים לקחו את המלוכה? איפה בית החשמונאים לקחו את המלוכה? כתר מלוכה. אה, בית החשמונאים? בהתחלה הם לא היו מלכים. יהודה
שמעון, יונתן, היו חמישה אחים. הבכור קראו לו יוחנן. גדול? לא, יוחנן. השני אלעזר, השלישי יהודה, לא, סליחה. כן, כן. השני שמעון, השלישי יהודה, הרביעי שמעון, החמישי יונתן. כולם שלטו על עם ישראל. חוץ מאלעזר. אלעזר ויוחנן לא שלטו. אבל יהודה, שמעון ויונתן היו נשיאים. אחר כך באו אריסטובולוס ואלה נהיו מלכים. אלכסנדר ינאי היה מלך. כן, ודאי, אלכסנדר ינאי. מי מניח אותו? הוא המליך את עצמו. אבל אלכסנדר ינאי, איך היה חשמונאי? הוא היה כהן? אלכסנדר ינאי? כן. אלכסנדר ינאי היה כהן? זה בי שלו ותאבה. רשע, הוא היה רשע. אשתו, הבעל של שלום ציון המלכה. הרג את כל שיבול מלך שפח. הוא הרג את כל, נכון, כל חכמי ישראל. כן. זה אחרי המשפחה. של שמעון בן שטח. על כל פנים, ראינו גם מציאות הפוכה. ושמעון בן שטח? כן, מה? רבי שמעון בן שטח היה אח של אשתו. לא, הבנתי שהם גיסים, אבל מה הבחינה של רבי שמעון? היה צדיק ראש... היה מי שרק... והשופר מתגבנו. ראש הסנהדרין. די, מספיק, נו. שהגיס שלו לקח את המלוכה. אם הוא היה צדיק והגיס שלו היה רשע... מה זה קשור? מה זה? יש ערבות לצדקות? מה היה הפוך? מה היה הפוך? היה מלך שהחליט שהוא רוצה להיות כהן. מלך מזרע בן דוד. איך קראו למלך הזה? מלך מזרע בן דוד. קראו לו עוזיהו. עוזיה החליט שהוא רוצה להיות כהן. וכשהוא נהיה כהן, אז הוא הצטרע. והוא ישב בבית החופשית, במקום של המצורעים. הוא לא היה ראוי להיות כהן. מה עוד הוא בזר הגרעינים? כן, אני יודע. לא, אני לא פיצחתי אותו, אני יודע, אל תדאג, הבנתי, עשיתי. אחד הייתי באמצע וזהו, ונעצרתי. נכון או לא? עכשיו שאף אחד לא ידבר. שאף אחד לא יגיד שאני פיצחתי לאחר. איזה מצולם, אחי. מצולם, בסדר, הייתי באמצע, מה, באתי איתו, מה. אתה אמצע דבר. כמו צו כזה. קשה. חיים. חיים וחיים. עוזיה רצה להיות כהן. אמרו לו, אתה מלך. כהן. אז קרה לו מה שקרה. מי החליף אותו במלכות? יותם בנו. יותם בנו, כתוב, בסדר, הוא מתנהג יפה. יותם בנו, שמעון, רבי שמעון בר יוחאי אומר, יכולני לפתור את העולם מן הדין. אלמלא יותם עמנו, זה יותם. מה? מי יכל לפתור את הרגע? יותם היה של קדוש. יותם היה בנו של עוזיהו המלך. והיה מלך צדיק. למה היה צדיק? כל אותם שנים שאבא שלו היה מצורע, עשרות שנים, ישב בבית החופשית, יותם היה אומר, יותם כבר מלך. עוזיהו המלך. למה מצורע, רב? מצורע זה אדם שכמו מרים, זה עניין של לשון הרע. הסברתי, בגלל שהוא היה מלך שרצה להיות כהן. הוא לא היה... הוא רצה לקבל... מה העניין לשון הרע פה? לא קשור לשון הרע, אני אומר. עוד סיבה, עוד סיבה. כי מי שהייתה מרים הראשונה... זה לא רק לשון הרע. אבל אתה לא מקשיב. גם חום גבוה עושה את זה. אתה אסור לך לשתות. אסור לך לשתות. לא, יכול להיות שלא... אני גוזר עליך, אתה לא שתות. לא, הרב, אני לא הייתי פה באמינה. אתה והוא, לכו לטייל במדינה. מי שהיה מצורע... מי שהיה מצורע, מי ממוצע, הראשונה שהייתה מצורע, זה מרים. שניים דברים ישנים. בגלל לשון הרע, לא? כן, כן. כל מישהו מצורע רק בגלל לשון הרע? כן. אין מצורע אחר? לא קיבלתי, זה לשון הרע מה שאתה מדבר. מה זה, איך אתה מדבר אחר? לא. לשון הרע או זיהו? כל, לא כל מי שמדבר... לא תקבל את זה. לא כל מי שהוא מצורע זה בגלל שהוא דיבר לשון הרע. יש מצורע בגלל סיבות אחרות. הוא בכי נרגיל אחר. אז הוא...
אומר רבי שמעון בר יוחאי, יכולתי לפתור את העולם מן הדין. כל העולם כולו. מן הדין. ואם יותם עמנו, מבריאת העולם ועד סופו. אה, מה עשה יותם? היה מלך צדיק. 20-30 שנה, אבא שלו היה מצורע. והוא היה אומר, הוא המלך. הוא המלך. הוא שלט למעשה בכל. אבל הוא אומר, אבא, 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 הכל אבא. הוריד מגדול אדום. בסדר, מה, יפה, מה. זה כיבוד אב שאין, אין, אין דברים כאלה. אז אם כן למדנו, אם מלך שלוקח כהונה, הוא לוקה, ואם כהן שלוקח מלכות, לוקה. זה הרמב"ן אומר. שהרמב"ן, שאומר רמב"ן, שלא נשאר זכר מבית חשמונאי בגלל הדבר הזה. בגלל הדבר הזה, כי לקחו את המלוכה שלא הייתה מגיעה להם. לא אסור שבט מיהודה, הוא מחוקק מהגר. כל אחד, משה ואהרון בכהניו. שהוא לא קשור. אבל זה מלכות בפני עצמה, הרב. אני לא מבין, הרב אומרים שהמלכות הראשונה זה של הכהנים. טוב, אני חושב שאנחנו סיימנו להיום.